אני לא חושב שזה ילך כל כך מהר. מה? העניין. מה זאת אומרת? הסוף. זה ייקח עוד כמה שנים. מתי אתה מתכנן? 3-4. מה אתה חושב שהולך לקרות עם המדינה הזאת? מוטב שלא אגיד. ובכל זאת? אני חושב שהמדינה לא תהיה בעוד... בין 50-100 שנה זה הרבה. אוי ואבוי לך. אתה תחסל אותה, אני מחסל אותך. אני לוקח את החומר נפץ ביד, מוכן כבר עם הגפרור, מה שלומך? אני חי והצעירים מתים. אמרת שזה יהיה קצר ובלי שאלות. הבטחת, נכון? טוב, אז אני אברח ממנו. שאלתו לסביל אסביר אבא. כמאן עליהם סיר חרב? תגיד, תגיד. כוסי לביטה. יא אללה, יא אללה.